צריך לטעה בירוק תיקוף בשמאלה במחצית הראשונה. בוא נראה את פה חנן קובז עכשיו מחכה לעזרה, מקבל אותה מצד ימין יפה מאוד מביטון, כדור גדול של פה חנן קובז. ביטון צועק יד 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 יד, הנה השופט שורק לעונשין. הקבן הוא עוזי בסון, בדרך כלל קבנים לא מתערבים בנושא של פנדלים, מאוד מאוד נדיר, אבל כאן אחרי התייעצות של דני קורן מחליט השופט, דני קורן ועוזי בסון, ההחלטה היא כדור עונשין מ-11 מטר. עכשיו אל הכדור, בפנים, בקושי אבל בפנים. אז היא מעלה את הכדור ברגל שמאל לעבר איגה פיני, איגה פיני מציע להשתלט על הערים כל העוצמה שיש לו, והכדור הזה בפנים באחד אחר. שער של איגה פיני לאחר 14 דקות ו-20 שניות, לא נותן לתל אביב עם הרבה זמן לשמוח. הניסיון של פאליה לסלול לעצמו מצב בעיטה, לא הולך טוב. הסתיים המשחק בבאר שבע, 4-0 להפועל באר שבע על הפועל פתח תקווה. בוא נראה את באור דגו מה הוא עושה מזה, כאשר מוכנן קודם מקבל את הכדור במקום, צריך לכבוש, וגם כובש! ושתיים אחת למכבי תל אביב. מהלך גדול של מכבי תל אביב במתפרצת, מסירה גדולה של באור דגו. ומוכנן קודם עושה את הדבר שבאמת הוא יודע לעשות. הנה השוויון והדור הקייסי שפתאום עד אחד לא סופר אותו, מזכיר לכולנו איזה נגחן מצוין הוא. מכבי תל אביב נתנה למכבי חיפה ליזום יותר ויותר, כמה קרנות צריכות כדי לכבוש. קייסי עולה מצוין, פתאום מחפה על הפינה הזו, אבל גם הוא וגם השוער נכשלים בהרחקת הכדור. רנן קובס חוטף את הכדור הזה עם הרבה מאוד כוח וישר אותו, וזה מפנים, וזהו כמובן אמיר תורג'מן שכובש ומעלה את מכבי תל אביב ל-3-2. לא יאומן מה שקורה כאן למכבי חיפה בהגנה. איזו מתפרצת, מכלום מהגול, ממש מכלום מהשאר, ואמיר תורג'מן סוף סוף כובש שער ראשון למכבי תל אביב השנה. לא יהיה זמן לעוד התקפה, המשחק הזה מסתיים במכבי תל אביב בניצחון החוץ הרביעי של השנה אחרי שלושה הפסדים במשחקי חוץ, מקפיצה את האוהדים שלה ולוקחת את כל הקופה.